אלו שהדיבוק, השם ישמור ויציל. ראו הדיבוק הזה נכנס באיזה אישה, אף אחד לא הצליח, באו כל קובלים מעולם. כל מי שנכנס לבית, הדיבוק מלכלך עליו. לא רק מלכלך עליו, פותח עליו. הוא אמר לו, אתה בא אליי? אתמול איפה היית בלילה? תקה הוא בורח. תקה הוא בורח. אתמול אתה גר וככה. עד שבא רבי חיים ויטל, זכותו דגן עלינו. איך שרבי חיים ויטל נכנס, הדיבוק עשה ככה. והוא מסובב את הפנים. אמר לו רבי חיים ויטל, רשע, למה אתה לא מסתכל עליי? אמר לו, אני לא יכול להסתכל על פני השכינה. אתה יודע כמה חלקו על רבי חיים ויטל בדורו? תקשיבו טוב, היה שם כמה אנשים דתיים, חרדים, הוא פתח עליהם, טה, ופתאום רבי חיים ויטל קולט שעל אחד הוא לא אומר כלום. הוא אומר, רבי חיים ויטל, אני יודע שהוא עשה עבירה חמורה מאוד. ואז אמר לו רבי חיים ויטל לרוח, תגיד לי, למה עליו אתה לא כלום? ואיזה תשובה, אחים שלי, נשמות טהורות, התחזקו עם ישראל. אמר לו הרוח, כי גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שהוא עתיד לחזור בתשובה, אין לי רשות לפרסם את החטא שלו. שמעתם פעם דבר כזה? אולי הוא נפל, אבל יכול להיות כנראה שהוא לא עזב את הרצונות. אין רשות. אין רשות! כי אדם שמתייאש מאיזה משהו, וואי! איזה פחד זה.